פרק מ"א. ויהי בחודש השביעי, בא ישמעאל בן נתניה בן אלישמע מזרע המלוכה, ורבי המלך ועשרה אנשים איתו, אל גדליהו בן אחיקם המצפתה, ויאכלו שם לחם יחדיו במצפה. ויקום ישמעאל בן נתניה ועשרת האנשים אשר היו איתו, ויכו את גדליהו בן אחיקם בן שפן בחרב, וימת אותו אשר הפקיד מלך בבל בארץ. ואת כל היהודים אשר היו איתו, את גדליהו במצפה, ואת הכסדים אשר נמצאו שם, את אנשי המלחמה, היכה ישמעאל. ויהי ביום השני להמית את גדליהו, ואיש לא ידע. ויבואו אנשים משכם, משילו ומשומרון, שמונים איש, מגולחי זקן, וקרועי בגדים, ומתגודדים, ומנחה ולבונה בידם, להביא בית אדוני. ויצא ישמעאל בן נתניה לקראתם מן המצפה, הולך הלוך ובוכה. ויהי כפגוש אותם, ויאמר עליהם, בואו אל גדליהו בן אחיקם. ויהי כבואם אל תוך העיר, וישחתם ישמעאל בן נתניה אל תוך הבור, הוא והאנשים אשר איתו. ועשרה אנשים נמצאו בם, ויאמרו אל ישמעאל, אל תמיתנו, כי יש לנו מטמונים בשדה, חיטים ושעורים ושמן ודבש, ויחדל ולא המיתם בתוך אחיהם. והבור אשר השליך שם ישמעאל את כל פגרי האנשים אשר היכה ביד גדליהו, הוא אשר עשה המלך עשה מפני בעשה מלך ישראל, אותו מילא ישמעאל בן נתניהו חללים. ויש בישמעאל את כל שארית העם אשר במצפה, את בנות המלך ואת כל העם הנשארים במצפה, אשר הפקיד נבוזר אדן רב טבחים את גדליהו בן אחיקם, וישבם ישמעאל בן נתניה, וילך לעבור אל בני עמון. וישמע יוחנן בן קריח וכל שרי החיילים אשר איתו את כל הרעה אשר עשה ישמעאל בן נתניה. ויקחו את כל האנשים וילכו להילחם עם ישמעאל בן נתניה, וימצאו אותו אל מים רבים אשר בגבעון. ויהי כראות כל העם אשר את ישמעאל, את יוחנן בן קריח ואת כל שרי החיילים אשר איתו, וישמחו. ויסובו כל העם אשר שבה ישמעאל מן המצפה, וישובו וילכו אל יוחנן בן קריח. וישמעאל בן נתניה נמלט בשמונה אנשים מפני יוחנן, וילך אל בני עמון. ויקח יוחנן בן קריח וכל שרי החיילים אשר איתו את כל שארית העם אשר השיב מאת ישמעאל בן נתניה מן המצפה, אחר היכה את גדליה בן אחיקם, גברים אנשי המלחמה ונשים וטף וסריסים אשר השיב מגבעון. וילכו וישבו בגרות כמהם אשר אצל בית לחם ללכת לבוא מצרים, מפני הכסדים כי יראו מפניהם, כי היכה ישמעאל בן נתניה את גדליהו בן אחיקם אשר הפקיד מלך בבל בארץ.